מכל אחר. אנחנו ככה בתוכנית על כל עניין הפרסום של ילדים ונוער, ואת, אני יודעת, בתור מלהקת, גם בטח ליהקת הרבה פעמים ילדים ונוער לתוכניות ופרסמות, נכון? נכון, בטח. אז אנחנו, אותי מעניין ממש לדעת, עד כמה את רואה את הרצון שלהם להתפרסם, אם את רואה רצון כזה אצל הילדים והנוער? זה מתחלק לשניים. קודם כל, יש תוכניות כמו הבנים והבנות של יאקטי, כן. ויוצאים משם כוכבים מוכחים, כן? Mm-hmm. כוכבים שעושים כסף לעתים יותר מסלבס שאנחנו מכירים בארץ. ויש תוכניות, את יודעת, שהן יותר סדרות, דרמות לילדים, תוכניות שאני עושה בניק ג'וניור, בניקולודיון, פושרס, שזה תוכניות לבני נוער וכן הלאה. וקודם כל, ברוב המקרים רואים שזה ילדים, שזה מה שהם רוצים מילדות. יש את הילדים שיש להם את הכישרון הזה, שזה לא היה קשור בעצם באיזה עשור הם נולדו. יש אנשים שיש להם את זה מגיל קטן ורואים את זה עליהם. מהצד השני, יש ילדים שתלו דור, וזה טרנד. היום כולם רוצים להיות מפורסמים, כולם רוצים להיות בטלוויזיה, כן. ולא רק ילדים, גם מבוגרים, כמעט כל בן אדם רוצה לבוא לתוכנית ריאליטי ולהתפרסם, ורואים בזה בעצם סמל סטטוס להצלחה בחיים. זאת אומרת, את אומרת זה שיש... זה כבר תלוי כן. גם התקופה, mm-hmm. שזו תקופה שכולם רוצים להצליח בה דרך הטלוויזיה. כן. זה לגמרי, אבל... גם כשההורים כאלה, זה גם חלקי מנסה לילדים. כי הילדים סופגים את כל מה שקיים בתרבות שלנו. אז ילדים מגיעים מאוד צעיר, רוצים מאוד להתפרסם. אז את אומרת שיש ילדים ונוער שבאים במטרה, אני רוצה להיות אור הגדה, נוסח כאן, איזשהו כישרון שהם רוצים להראות ושהכירו אותם? זה במטרה טוב. או שפשוט הם באים כדי להתפרסם נטו להיות כמקצוע מפורסם. לא, הם אומרים את זה, הם אומרים את זה. מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? פעם היו אנשים, כשבגילי היו אומרים רופא, פסיכולוגית, מורה. כן. יש להם גם את הרשתות החברתיות היום, שאתה יודעת, הרבה, זאת אומרת, לנו לא היה את זה כשהיינו יותר קטנים, היום יש להם גם את העניין הזה, והם רואים... נכון, הם לא רק מושפעים מזה, אנחנו גם מוצאים אותם דרך זה. יש ילדים שיש להם כמות עוקבים, כמו שלי ושלך ביחד ותכפילי. כן, נכון. תראי, מהצד שלך, אני מעניין אותי לדעת ככה, עד כמה את חושבת שהם מודעים למה זה בכלל להיות מפורסם ולהשלכות של זה? כי זה באמת, זה לא קל, יכולות להיות גם תגובות שליליות, ואולי הם לא באמת יודעים איך לקבל את זה. קודם כל, הם ילדים, בוודאי שהם לא מודעים, כמו שילדים לא מודעים להרבה דברים. בגלל זה הם ילדים, בגלל זה הם קטינים, על פי גם החוק. כן. אז הם ברור שהם לא מודעים להשלכות, כי גם מבוגרים לא מודעים. כן, אבל פחות או יותר הורים כן יכולים לדעת ולכוון אותם ודברים כאלה. כן, אבל קודם כל, את יודעת, מה זה השלכות? בואי נתחיל מזה, מה זה השלכות? את יודעת, דברים כאלה... השלכות זה, את יודעת, זה נושא גדול מדי. השלכות מה? העיבוד של האנונימיות. עיבוד תמימות. תשמעי, כל הורה לסוגו יעשה מה שהוא חושב לנכון לילדים שלו. אין לנו דרך להחליט איך מגדלים ילדים. אני חושבת שגם, את יודעת, יש דברים אחרים שהורים צריכים לשים לב אליהם, ולמה הם לא מחנכים את הילדים שלהם לזה. כן, זה בלי שום קשר, נכון. לערכים אחרים גם, אז בעניין של פרסום, כל אחד עושה כראות עיניו. אני חושבת שלא הייתי דוחפת ישר את הילדים שלי לתוכנית טלוויזיה כזו או אחרת, אלא אם זה משהו שהייתי מזהה בילד שלי, שזה משהו שנטוע בו, שזה חזק ממנו, כמו שיש ילדים שאוטומטית רוצים להיות בבת ספר לאומנויות. כן. זה משחק מגיל קטן מדבר אליהם. ושוב, אין בעיה ללכת לתוכניות כמו תוכניות בערוץ הילדים שאנחנו עושים והכל. כי באמת, יש שם קרקע שכן דואגת עדיין לעשות את זה במינונים הנכונים, ולא מפרסים אותם בכל דרך. שומרים עליהם, את יודעת, זה ערוצים כן. ששומרים גם על הילדים, הם לא עושים מה שהם רוצים איתם. תראה, אני יודעת שכמו בר רפאלי, למשל, ההורים שלה מאוד דחפו אותה, ואפשר לראות את זה היום, גם אצל נועה קירל ובתוכנית פושרס גם. אגב, את אומרת שדחפו אותה. אם תשאלי את אמא של בר רפאלי, היא ממש לא תגיד לך שדחפה אותה. זאת אומרת, אוקיי, זה משהו שלפחות אני כצופה וזה יכולה ככה לראות את זה. אבל אי אפשר, גם כשראינו נגיד את אבא של נועה קירל, רואים ממש, גם מבחינה כספית צריך... נכון, התחילה אצלנו בפושרז היא התחילה. נכון, והתוכנית פושרז היא בדיוק על זה. את חושבת שהדחיפה של ההורים זה איזשהו מדד להצלחה? כאילו, לפעמים אומרים שילד... בוודאי שהורה שדוחף את הילד שלו. זה מאוד עוזר. אני מתכוונת גם לעניין הזה שלפעמים, זאת אומרת, יש מין ככה מחשבה כזאת של סיכוי של ילד להתפרסם יותר גבוה אם הוא גדל נגיד בבית יותר מבוסס מאשר בית פחות מבוסס, כי זה גם דברים שעולים כסף. תראי,
ברור שהורים לילדים עשירים, כמו עוד מלא דברים בחיים, גם בנושא הזה, ברור שיש להם יותר אמצעים כדי להגיע למקומות מסוימים. מהצד השני אני יכולה להגיד לך שיש מלא ילדי עשירים שבאים לאודישנים ומוכנים לתת הכל וגם לקנות להם אפילו סדרה, וזה לא משהו שבאמת קורה. אז בסופו של יום צריך עדיין שיהיה ילד מוכשר, ואני מכירה לא מעט ילדים של עשירים שבאים אלינו לאודישנים ורוצים לעשות הכל כדי שהילד יתפרסם, והילד לא מספיק מתאים למה שאנחנו רוצים, הילד לא מספיק מוכשר למה שאנחנו צריכים, הילד לא ישחק ברמה שאני מחפשת. אז הכסף הוא לא האמצעי פה היחידי. ברור שזה יותר עוזר כשיש הורה עשיר ויכול לקחת אותם כל היום לאודישנים ולטפח. כן, אין ספק שזה יותר עוזר. ולשלם לסוכן שיטפל בהם, ברור, הכל. ועם זאת, עדיין אנחנו מוצאים כל פעם ילדים מהממים מכל שכבות האוכלוסייה. אמירה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. שמחנו לשמוע את זה מהזווית שלך. תודה, להתראות. כל אחר, תמיד, בחזית העשייה.